Genesis 1 verse 1. In the beginning, in the beginning. בוקר טוב, בוקר של טיסה. פה מתחיל היום הראשון של הוולוג, ננסה לעשות הוולוג הפעם, לא כמו וונזו. כן, בטיסלבה, הולכים לזיין את כולם שם, זה על הזין שלי ועל הפועל ועל ישראל. פה ברכבת, פה אנחנו הולכים לאסוף את הרן גם ברכבת, הולך להיות צחוקים, אני מתרגש, הולך לתת בראש, הולכים לתת בראש, ויאללה ישראל. אוקיי, אז הגענו לשדה תעופה בערך, כי ירדתי מהרכבת. עכשיו הרן עלה לרכבת קצת לפניי, אז הולכים לחפש אותו, ונעדכן נראה, ויאללה, עוד מעט טסים. הופה, וזה נמצא, הנה הספורטאי ההתחלה שלנו, הרן. נסי לעשות את זה שוב פעם, נסי לעשות ולוג. זה הווייבים, זה הווייבים. טוב, אז קיצור הגענו, זה כן, הולך להיות כיף, נכון? It's gonna be good, it's gonna be fun. Nice weather. Now we're looking for the airport hens. Comment your favorite animal. טוב. אז אנחנו בדרכנו לעלות למטוס. אכלנו מקדונלדס, קצת נאגטס, קצת? מה זה? מק פיצוץ. יצא להם צלם. בוא, כנס לבלוג. אנחנו עושים ולוג של הפועל. זה ולוג בטיסלבה? כן, קיצר, אחרי 4 שעות בנמל תעופה, שלא עשינו כלום, וככה אכלנו. כמה שעבר די מהר. לא כל כך. כאבי גב בדיוטי פרי קצת? כאבי גב. וזהו, עכשיו עולים למטוס, נתראה בבא. עשו אותי באוזניות, $14 לאוזניות. משהו נוראי. אז כן, נתראה בברטיסלבה, חברים. קיצר, אז נחתנו באוסטריה, אנחנו מגניבים, עשינו קיים לבאגג'. עכשיו הולכים למלון ולעשות סרטון של 5 דקות למה אין או יש לנו סבונים בחדר. זה בשבילך. אנחנו יודעים. מה יש לך עוד להוסיף נבו? היה זוועה, היה טיסה זוועה האמת. חוץ מהטוסטים. איזה טוסטים? טוסטים יש. דיברתי עם הקב"ט. יש לך משהו להוסיף מריה? זהו, אוקיי, אנחנו הגענו למלון. יש תה, זה לא מרק, זה תה. באנו לאכול תה עם ירקות. אני שם נטרן קצת ידי. אנחנו בינתיים נהנים, אחי, סבבה. אבל רק הגענו, אנחנו רוצים אוכל נורמלי, וזה ככה מתחיל ארוחה. תעשו טובה, אל תגיעו לברטיסלבה. קיצר, בתדריך ביטחוני אמרו שכאילו כשנכנסים לאחרת צריכים לעשות סוויפ. Holy shit. What the fuck? זה חרא של ריח ונדר. וואי, תשמע אחי, יש פה חרא של ריח באמת. אני בשוק מזה. מי זה? FBI, open עכשיו למבחן האמיתי. אוקיי. אנחנו הגענו לחדר. האם יש פה פאקינג סבונים? בוא איתי. אוקיי. מה זה פה? מטליות לחות, זה פשוט לא בא בחשבון. אבל מה יש פה? וואו, יש פה... תסתכל זה יופי. תשמע, זה אחלה סאור, סתם. יש פה... הדבר החמוד הזה. איך מוציאים את זה? אני מפגר. כן. ככה. אוי פאק. טוב, פשוט לוחץ על זה. נחמד. סבון נחמד. נותן איזה 5 מתוך 10 במדד הסבונים. ולחר הזה... רגע, תן להריח את זה. יופי שלך. יופי. פיס. קיצר. יש לנו 2 סבונים. אנחנו רוצים למשוך את זה עוד 4 דקות. מה 4 דקות?
רוצה למשוך את זה עוד 4 דקות, כאילו, איך אתה עשית את זה? תסביר לי, for fuck's sake. ילד משועמם אחד, באמת. אבל כן, חדר קטן חביב. ויש לנו מיני בר, אומייגאד, חבר'ה. אני הגעתי לפה. מה זה? ואין לי פה שום דבר במיני בר, זה לא טוב, כאילו, עכשיו 4 דקות של סתם. אבל חוץ זה, תשמע, נראה בסדר. אז וואלה, צחוקים. יש לנו גם גזוסטרה. בואו נבדוק אם בכלל אפשר לפתוח פה עוד דור. אבל חוששני לא. טוב. זה החדר שלנו, רום טור. שימו לייק, שימו סאב. אל תשכחו ללחוץ על הפעמון. ונתראה מחר. ובוקר טוב לנו. first day. עוד מעט הולכים לאכול. אבל הרוטינה הרגילה שלנו. הצמים שלי. צמים? 2 שאיפות. עם השף הסימיקורט החוקי שלי. שלא תחשבו. יש עוד אחד כזה. איך הוא רוטט? אוקיי, תודה רבה. נדבר איתכם ברגעתה. טוב, טוב חברים. אחרי 4 שעות. זה 4 שעות הקרקים. יותר מ4 שעות. שנץ קטן, מלא פריסבי. קיבלנו את הקרקים, אחלה קרקים. הבעיה שזה לא הדגם שהזמנו. אבל סינקו. כולם סינקו. מה זה אומר? שהולכים מהר. חייב. די סומר הולכים מהר זה... נטו, איך אמרת? נטו הולכים מהר, חייב. נטו תראו, הולכים עכשיו מהר. יורדים לאימון ראשון פה בברטיסלבה. נצלם קצת. נצלם קצת איך אנחנו חותרים. נראה אתכם אחרי זה. וצ'או. פוקר בזמן החופשי שלנו ואנחנו אמרנו שעושים משקעות צמיחה. על כמה? הרן הפסיד. זה אותך לפעמים 10 פעמים לפני. עשיתי לכם עכשיו 18 כל אחד. כן. זה הכי הרבה. נכון, אז הרן עכשיו הולך לעשות משקעות צמיחה. אני גם עושה, לא? וגם נבו. רגע, תעשוב את הכל. כן, זה יותר חשוב התיעוד לבלוג. פיצטה. 18? כן, 18 כל אחד. אתה רוצה אני עבודה גם בשישי וגם בשבת? מה אני גרמינטור בלעד? אני... טוב, אנחנו הולכים לסופר. הולכים לקנות קצת מטעמים, קצת אנרגיות, קצת בלאגנים קרחן. בננות. רמי קרחן. רמי קרחן. על חשבון גילה. אתה יודע, שלא יהיה תיזוזים. בסדר, אנחנו פה בדנובה. לצערנו הסופר סגור. הסופר היה סגור. אז החלטנו קצת... עשינו קצת, הלכנו קצת לטייל. התחלנו להסתובב. באמת אין פה כל כך מה לעשות. אבל... אבל מצאנו מה לעשות. שלום חברים, וסיכום יום שלי מתחיל עכשיו. קיצר, היה יום חביב, נחמד. אחלה אמון. היה אימון טוב. קצת היינו שם הרבה זמן בריגטה, כי חיכינו לסירות והיינו צריכים לאכול ארוחת צהריים ב-12 שם, והסירות הגיעו רק ב-4. אבל בסדר, העברנו את הזמן. ירדנו למים, עשינו קצת רובי, קצת קצבים, 100, 110, קצת זינוקים. היה סבבה, מים הרגישו טוב. קצת רוח, אבל סבבה, לא ממש מיוחד. ומחר הולכים לשם, עושים בבוקר
בואי ננסה קצת את הזוגית, נעשה סיבוב קטן. נעשה סיבוב קטן בזוגית. ודי... תחרות. יאללה, היידה. בוקר טוב, היום השלישי הגיע. אנחנו בדיוק מתארגנים לרגעתה, אכלנו ארוחת בוקר. רן עדיין הולך לשתות קפה. לראות את זה של הדנובה. קיצר, היום יום שלישי. שדפק בדלת. אז קיצר, אנחנו מתארגנים לרגעתה. הולכים לעשות קצת זוגית היום, בקטנה. יכול להיות שיש עדיין זינוק, אנחנו לא יודעים. אבל כן. יום קליל, אימון אחד, והולכים לעשות קניות, כי הסופר אתמול היה סגור. הופ, ערב טוב. אני פרצתי כוס על הרצפה, כמו שניתן לראות. אבל אתה יודע מה אומרים אחי, זה מזל טוב. נכון, יאסו. יעשו מחר מלחמה. מחר מלחמה. באמת. נשארים פה עד שעות הלילה. לא אחי, 9:30. הם לא יודעים את זה. אל תחלך עלינו. הם לא יודעים את זה. רוצים לתת דוגמה. אנחנו פה ב-1 בבוקר. מנקים ניפוצי כוס. ומחר מלחמה. מחר מלחמה. היידה. היידה. בתקווה שנהיה במוד, צלם לכם קצת ברגעתה. יאללה. צלם מחר. בוקר טוב, יום של תחרות. גוטן מורגן. Today 1000 meters. Hit in 15 minutes. Gonna battle for a spot in the final and semi-final. And it's gonna be good. יש לך משהו להגיד? שהולכים לתת בראש. והולך להיות כיף. נכון? נכון מריה? לא. אתה עדיין מצלם? אני אישית טיפה לחוץ. טיפה, רגע. אבל... אני בכלל לא חוצה, בכלל לא חוצה, בכלל לא. אני עומד להתגבר על זה. אוי, זה! ממש לא. יאללה, אלה ישראל, הולכים לנצח אותם. את האנטישמים. טוב, אנחנו אחרי מקצה 1000. אנחנו סיימנו בינתיים את המקדמות. הלך סביר פלוס בשבילי. אחלה, אני דווקא הרגשתי ממש טוב. לא יודע, אני הרגשתי קצת מוזר, היה לי קצת... יכול להיות שגם היה לי תקוע משהו בהגה, כי ממש ב100 מטרים הראשונים היה איזה עשבים שפשוט הופיעו לי משום מקום. אז יכול להיות שזה קצת קראת אותי, אבל לא הרגיש לי לא כזה מהר. אבל בסדר, לא נורא. עכשיו מחכים לסמי, עוד כזה שעה, שעתיים, והולכים להפציץ. טוב, אז אנחנו סיימנו את הסמי. רגשות מעורבים. מעורבים. לכל אחד הלך גם טוב וגם לא טוב. אני פספסתי את הגמר ב-0.3 שניות. איזה זין. אני 0.3 שניות או 0.03? 0.3. בנבו גם. גמר ב' על 0 על כמה? לא, על 2 שניות. 2 שניות? כן. רביעי. הפסדת הרביעה על 0.1. קיצר. הייתי צריך... איפה רבי קרחן? איפה? איפה? קיצר, הייתי צריך לעלות. לא נורא, פנינו קדימה, מאחר 500 מטר. פניך לפריסבי. פנינו. עכשיו אנחנו הולכים לשחק פריזבי, אבל באתי לעשות את זה. מאחר 500 מטר. let's go! תגיד משהו. בוא נראה אותם בקצים, נראה לי יש דברים מעניינים כאילו בצועק ככה. יותר מדי בישי, יותר מדי קפאים. אל תהיו כמו דניס, מסקנה. מספיק למקום להכניס את הדברים שנופלים לתמיד מהכיס. שיר דגיש מספיק בצה, טאצ'אפ, ליפ גלוס, מצית בריץ' רק להדליק לו. יש קש, לא אכפת לי לשלם גם לביג בוס. ישר איתך חמוד שם זרים ברחוב, וויטו וגם דרכון, בתיק שלי מוצאים הכל, טיק טק ומשטף ורסאצ'ה וואו. אחי, יש לי פה קצת ופל לימון, אתה רוצה? לא תודה, לא תודה. קחי. לא תודה. אבירו!
יום השישי, ויכל ראש העונה הזה בעצמם, ויכל אלוהים להשביע מלאכתו אשר עשה, וישבות יום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויבש ולבש ולבש ולבשתו, כי ראש אבל גדול מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אומרים הרנן, חיים. אדוני מלך העולם, המוציא לך מן הארץ. אמן. אדוני מלך העולם, אשר בחרבנו מכל העמים, ונתנו לנו תורתו ברוך. ויצא ממצרים ברוך אתה אדוני, וקדש השבת. אמן. בוקר טוב, יום שני של התחרות, פה עם מריה. תגיד שלום. בדיוק דניס ירד למים, סתם לעשות קצת רצף, אולי קצת אינטרוואלי 500, ואחרי זה אנחנו יורדים מזוגית. אני אחרי מקצה 500, קמתי מוקדם בבוקר, נסענו פה במונית, אני ונבו. היה מקצה ככה, סיימתי מקום 5, איזה 2 שניות במקום ראשון. 3, אבל קצת התחמצנתי באמצע. לא הצלחתי לשחרר קצת באמצע, אבל היה בסדר. לומדים למחר, ומחר חצי גמר. ועוד באתי גם לצלם את דניס שהוא יעלה, ונבו שהוא יגיע. ומריה, יש להם מקצה עוד כמה זמן? 50 דקות. 50 דקות, בהצלחה לה. ונראה אתכם. דניס חזר מהאימון היחיד. כן, בסדר. יש פיינל. יש לנו פיינל, יש לנו את זה. צלם את זה, לא התוצאות. היידה מריה, כל הכבוד. שלום חברים, מה נשמע? אלכס הזה, הוא לא נורמלי. אנחנו עלינו בדיוק אימון זוגית, היה בן זונה. גם קצת שחרור ביחיד. אבל העיקר הקטע הזה, זה לראות את השיטה שפיתחתי בתליית בגדים. שימו לב. תופסים בשתי קצוות החוצות. ותנועת הנפה. הופ! הופה! תראו, ראיתם מה זה? פרס נובל. זה מה שמגיע. צלם. גזה ווילבר. אתה מצלם את זה? לא. From the river to the... מה? From the river to the sea, Israel will be free. חזרנו מהריגטה, אנחנו קצת, ישנו קצת, אכלנו קצת פיצה. עכשיו אנחנו בדרכנו אל הקניון בברטיסלבה. מתי הספקת להזמין את הפיצה בכלל? זה לודמילה שישנת. שישנת. הזמינה? וואלה, ישנתי טוב, אה? כן. ישנתי מלא זמן. בקיצור, נראה אותך בקניון. היידה קניון, היידה בלאגני. קניון ברטיסלבה, חברים. נתראה בפנים. אחי, ליטר לא היה שומר בכניסה לקניון, מה אתה אומר על זה? צריך, אין פה, אתה יודע, רואה פחד. הנה בערב. מתבייש. לא שום פחד ממנו, אח שלי. שלא ייקח סגר על אנשים צרים. צפים על הסופר, יש פה דליפת גז. שיטה שעת את 13. שיטה. אז אנחנו יצאנו מקניות קצת. אנחנו כנוסים, אבל... כנוסים בכמה... אחלה פיץ קנינו. במסיבות. הרן עשה מועדון ל-H&M ברטיסלבה. הרוויח הרבה נקודות. 20% הנחה, חסך לי איזה כמעט 20 יורו. וגם נסענו לו נקודות על כל קנייה שלנו, אז זה היה... שיהיה לנו לחודש הבא. אלחמדולילה. מטוס השלט. איכותי ביותר, מחר עומד... מחר הולך לטוס בפעם הראשונה ולהתרסק בפעם הראשונה. בוא נרים אותו, אני אקח אותו לכנרת, אני ארים אותו לכיוון הבסיס הצבאי שלה, ואני אומר לך, ירתו את זה, זה יהיה צחוקים.
יהיה אזעקות, חדירת כלי טיס. עמק, תכניס את זה. קיצר. תראינו, תיגרח, קיבלנו חללית, אחי. אחי, זה חצי יורו, הכי לא משתלם ששילמתי בחיים שלי. זה כאילו... תן ביס, תן ביס. תביא, יש לך שערה בפטמה? כן. אין לי כלום. בוקר טוב. יום אחרון של התחרות. מקצים של 500. הולכים לזיין אותם. לרן יש עוד מעט חצי גמר, נבו בדיוק ירד לחצי גמר. יש עוד מקצה באחת. וואלה, הולך להיות בן זונה, הולכים לטוס מהר, הולכים לחתור מהר, הולכים לטוס על המים, וזהו. And under the 23 years. Takže vítajte späť po dobrom obede v Space na Dynamo Vyklasa a táto je... כל הכבוד לך נבו, כל הכבוד. אוקיי, אנחנו הגענו פה לנסיעת מבחן. הופה, זה טס. טוב. אחי, זה טס. אבל רגע, חכה, אני צריך לשלוט בזה, רגע. כזבא מתאבד, חבר'ה, כזבא מתאבד. יואו! אחי, אני לא שולט בו, לא, הולך ליפול לנו. תחזיר אלינו. ערד. שמאלה, שמור שמאלה. יואו! אחי, זה מטורף! זה היה לנו פה בלטם, אבל הוא עף לנסיכים ונמצא אבדה. בומבר קורבה. יא פרדולה כפדה. בובר. טוב, סיכום ולוג. אני כל כך חייב. היה תחרות טובה. נתנו מה שיכולנו. היה טוב, וטוב שהיה. אני אישית למדתי די הרבה. היה אחלה תחרות. פנינו קדימה. נבו, יש לך משהו להגיד? נבו, ריספקט לנבו, הביא תחרות בת זונה. כן, תחרות אש. זהו, בגדול, אני אגיד לך מה. יש את כל העניין הזה מסביב של כל הדברים, אתה מבין? כן. בגדול, כל האינפורמיישן, כל הסביב. הכל הסובב בסוף סביב אותו עניין. ושוב אני אגיד, זה אותו... סבב של סבבים זה הכל סבב ושמים סבב ואופה המטוס שלנו מגיע ערב טוב לכם. שוב אני אגיד, העניין הזה של כל הדברים, שהכל סובב סביב אותו עניין, זה משהו שהוא צריך להבין אותו. צריך להבין את הדבר הזה, אתה מבין? הנה הוא פונה, הוא לא בא בכלל למקום הנרזי. קיצר. נראית רע בארץ. הכל סובב סביב אותו עניין, אתה מבין? זה הכל, תחקרו את זה לעניין, תבדקו את זה. קיצר, היה טוב וטוב שהיה, ונתראה פעם הבאה. ביי.